שלום וברכה, אנחנו ממשיכים בלימוד מרתק של פרק שני של ספר ברית שלום, שמגולל לפנינו את עקרונות היסוד של פסיקת ההלכה עבור בני נוח. וכאן אנחנו בפסקה י' שדנה באדם שהוא פטור מן המצוות. מי יכול להיות פטור מן המצוות? ילד קטן הוא פטור, וגם משוגע, שוטה מה שנקרא, גם הוא פטור. ובימי רבותינו, בזמן התלמוד, גם אדם חרש שלא שומע, גם הוא היה פטור מן המצוות, בגלל שהוא היה מחוסר דעת. אבל כאן יש שינוי בעקבות ההתפתחות הטכנולוגית. הנה אני קורא כאן בפנים. חרש אילם מלידה, כלומר אדם שכבר משעה שהוא נולד לא שומע ולא מדבר, וכל מי שאינו בר דעת, כלומר למשל משוגעים או ילדים קטנים, פטור מן המצוות. אך בימינו אף חרש אילם הוא בר דעת. היום הטכנולוגיה מאפשרת לתקשר עם חרשים ועם אילמים, ואז הם בני דעת והם כמובן מחויבים במצוות. עכשיו כאן עולה שאלה בפסקה י"א, פסקה מאוד משמעותית, מה עם מסירות נפש לקיום המצוות? למשל, אם מחייבים יהודי לעבוד עבודת אלילים, או לרצוח, או לבוא על העריות, ההלכה אומרת שהוא צריך למות ולא לעשות את המעשים האלה. אבל על מצוות אחרות, למשל אם מחייבים אותו לגנוב, או שיהרג, יגנוב ואל יהרג. מה הדין אצל בני נוח? ההלכה אומרת כך, בני נוח אינם מחויבים למסור את חייהם כדי שלא לעבור על המצוות שלהם. מלבד באיסור רציחה. כלומר, אם אומרים לבן נוח או שתרצח או שאנחנו רוצחים אותך, אז הוא צריך באמת לא לרצוח ואפילו במחיר של חייו. אבל לגבי שאר המצוות הוא לא חייב. האם הוא רשאי למסור את נפשו? אז כאן יש פה חידוש גדול, אך הרוצה למסור את חייו כדי שלא לעבור על המצוות, רשאי וקידש את השם, למרות שהוא לא חייב בכך.